נרגש מאוד, שמענו אותו קודם, הוא ממש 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 מתרגש, האמינו לי, ובצד השני שרון דרוקר. זלמנסון ואדריאן לכדור הראשון, והוא יהיה של הרצליה עם דיקסון. הולך לג'ף אדריאן, כמו שאופר הסכים, אחד המפתחות הוא בתקופה לא טובה ג'ף אדריאן, 12 נקודות למשחק, אבל בשלושת המשחקים האחרונים לא פוגע. הבנו גם שהייתה לו מערכת יחסים פחות טובה עם המאמן הקודם, אבל מהיום דף חדש. עבירה ראשונה במשחק, ובריינט ילך לזרוק. קלה 31 נקודות נגד הרצליה במשחק הליגה הקודם, יש לו 19 למשחק. תכף אדריאן מסדר את ההדשות והכל בסדר. כדור שני, בריינט מגיע אחרי משחק חלש נגד חולון, רק 6 נקודות. הרצליה להתקפה. מייקל דיקסון, זה בחור שלא כדאי לשלוח אותו לקו, עוד נגיע לזה. כדור נשאר של הרצליה, התקפה קצת מסורבלת. קארם אשור לשלוש, לא מדייק. טוקוטו לכדור חוזר, טוקוטו יוצא קדימה, זלמנסון באמצע, כדור הולך פנימה. דנזל סמית ג'וניור, הנה הזריקה של בן שימול, שחוזר כמו שאמרתם אחרי שני משחקים, מאוד משמעותי בהרכב של אלת. הכדור של דיקסון. אדריאן אומר בוא תעבור על החסימה שלי לפיק אנד רול, עדיין דיקסון זורק ביד ימין ועושה נקודות. הראשונות של הרצליה. הקבוצה המקומית מגיעה אחרי תבוסה באשדוד 94-73, לפני כן הפסד בית לנהריה 63-61. אז אף פעם לא נעים להפסיד, אבל להפסיד לשתי קבוצות שנאבקות נגדך זה לא טוב בכלל. הנה עוד שתי נקודות של אלת. לנזל סמית ג'וניור עושה, יש לו 13 למשחק. לאומי עכשיו, שניים איתו. בין אם אין רצה את זה, הכדור הולך לקארם אשור. קארם אשור, הקלה המוביל של הקבוצה, עם 12 נקודות וחצי למשחק, זה לא הרבה. קלה בליגה 20 נגד אלת. זלמנסון, הנה טוקוטו. סמית מעביר את זה, עוד ניסיון של בן שימול מרחוק, ועכשיו הוא תופר את זה. 7-4. בנימן, שהגיע מהליגה האוסטרלית, בעונה שעברה בהולם מגרמניה. לאומי עכשיו, אדריאן עם זלמנסון, מוציא ממנו עבירה וילך לזרוק. לא, הוא הלך לניו זילנד, לאוסטרליה, לשחק בקבוצה מניו זילנד, ניו זילנד ברייקרס. נכון, נכון. נכון, בשנה הזאת. אבל בשנה הזאת הוא שוחרר, קראתי, בגלל בעיות אישיות או משהו התנהגותיות, משהו כזה, אני לא יודע מה בדיוק היה שם. על כל פנים הוא נוחת בהרצליה, ובינתיים מספרים כאן במעט שהוא נמצא שהוא בחור מאוד מאוד חיובי, הוא מאוד מאוד רוצה להצליח, אז אולי גם עבורו זה דף חדש. 7-6, שתי דקות וחצי במשחק, בן שימול להתקפה. דיקסון איתו. עובר על החסימה של טוקוטו, עכשיו בא זלמנסון. ג'וניור הולך פנימה, סמית ג'וניור. הנה טוקוטו, מנסה להוריד את זה לבריינט ולא מצליח. הכדור נשאר.
לא, יש של הרצליה. בן שימולה מכניס, זלמנסון מנסה לקבל, הנה הזריקה של לנזל סמית, כדור של משור יוצא קדימה יחד עם לאומי, מנסה להריץ את בנימן, עושה צעדים, נכון. כן, זה פחות. אפשר להבין גם, הקבוצה לא מצליחה, לא ש... אני לא מזהה כאן אוהדים של אילת, אם לזה אתה מתכוון. הנה בריינט עושה נקודות, ויש כאן 500 צופים, משהו כזה, כן. בסוף הכל תלוי הצלחות, יש ניצחונות, הקהל מגיע, 400-500 תמיד יבואו, אבל כדי שיגיעו עוד 500, לפחות בהרצליה אני מדבר, לא במקומות אחרים, צריך שקבוצה תצליח, והקבוצה לא מצליחה, מקום עשירי, 4 ניצחונות מתוך 14 משחקים, אז נקרא לזה המעגל השני פחות מגיע בהרצליה, מודעים לזה, עובדים על זה, עושים הרבה פעולות כאן בבתי הספר, מנסים להביא את הדור הצעיר, לפעמים מצליחים יותר, לפעמים פחות. הכדור של משור, שומר עליו בריינט, בנימן משאיר את זה, אדריאן, יש לו שתי נקודות עד כאן, זלמנסון איתו, הולך על הבייסליין, לא מצליח לעשות נקודות, וטוקוטו יוצא עם הכדור. אילת ממהרת. בנימן, אדריאן מחצי מרחק, אוהב את הטווחים האלה ועושה נקודות, ג'ף אדריאן בחודש הבא יהיה כבר בן 33, קלה 20 נקודות ולקח 12 כדורים חוזרים במשחק הליגה נגד אילת. הנה בן שימול עם הספסוב הזה, בריינט מסיים, אסיסט נהדר של בן שימול, מוסר כמעט 7 אסיסטים למשחק, אבל הרצליה טסה את המגרש עם דיקסון למשור נחסם. ועכשיו אילת, טוקוטו, משחק מהיר של שתי הקבוצות. כדור של טוקוטו, איזה יופי של מסירה לסמית. אנחנו ב-15-8 לאילת. אילת עם 6 מ-10 מהשדה. הרצליה 3 מ-7. ואילת כבר מסרה 6 אסיסטים, שזה אומר סלים קלים ואחוזים טובים. ועכשיו לוי נכנס, וגם רובינזון, לאומי ובנימן לספסל. והרצליה לפני האחרונה, ארז בקטגוריה הזאת עם 17, ואילת כמעט 23 אסיסטים, אכן במקום הראשון בליגה. יורד בן שימול, איך הוא מזין את החברים שלו, הפעם זלמנסון הורס לו אסיסט. הנה הרצליה עם רובינסון, בן שימול מולו לוקח את הזריקה מ-4 מטר ושם את הכדור הזה בפנים. כדור נשאר של אילת, לא עוד יש זמן, 12 שניות. זלמנסון מאבד, עופר ברקוביץ' כל הזמן מתייעץ עם אלון שטיין, עוזר המאמן. ברקוביץ' בן 53,
הרצליה היא הקבוצה העשירית שלו כמאמן ראשי. החל את הקריירה בדיוק לפני 20 שנה, שוב כמאמן ראשי ברמת גן. זכה פעמיים בתואר מאמן העונה עם גבעת שמואל ב-2005, עם אשדוד ב-2012. ועל ההיסטוריה שלו הרחוקה עוד כעוזר, בתחילת הדרך כבר דיברנו קודם. כדור יפה, עוד אסיסט, עוד אסיסט. הנה טוקוטו, מקבל מסמית, אלעד שוטפת יפה את הפרקט. ב-8-0 במתפרצת. לילה, תינו רובינזון מנסה להכניס את זה. צעדים, כן, צעדים. איזה עיבוד זה של הרצליה, עיבוד שביעי. פסק זמן ראשון, 6 עיבודים, אוקיי, הוספתי אחד. 6 עיבודים להרצליה, זה הרבה בכל מקרה. אנחנו ב-17-10, 3-47. פסק זמן ראשון שלוקח ברקוביץ'. בריינט כבר עם 8, בקצב הזה יגיע מהר לממוצע שלו שעומד על 19, לנזל סמית עם 4, ובצד השני אין יותר מדי מה לספר, אדריאן עם 4 נקודות. 7-13 מהשדה, 54% לאילת. הרצליה זרקה 5 זריקות פחות ומדייקת ב-50%. חוזרים לשחק, בריינט, סמית, טוקוטו, בן שימול וזלמנסון בצד אחד, רובינסון, דיקסון, לוין, אדריאן וחנוכי בצד השני, בצד הלבן. כדור של בריינט, הנה הרצליה באזורית, כן. הרצליה, זלמנסון, עושה את החסימה, כדור הולך פנימה, הכדור, המסירה, עזבו את הסל, איזה כדור של סמית, איזה יופי. פשוט לראות את הסל. הנה הכניסה של רובינזון עם השייה הקטנה הזאת באוויר, הוא מספיק חזק להישאר באוויר ולסיים לעשות 2 נקודות. בן שימול. פריימו תכף ייכנס באלת. כדור הולך פנימה לזלמנסון עם אדריאן, מסתובב, מהלך איזה מוב יפה. בבקשה. בלתי ספורטיבית. בריימו ושולדברנד נכנסים עכשיו. זלמנסון לספסל. בריימו עוד לא נכנס, תכף הוא ייכנס. בינתיים שולדברנד נכנס. וברצליה האוקראיני, ביזניוק, נכנס לשחק עכשיו. על הקו טוקוטו. קולע ב-72% עונתי מהקו. 65-90, להיות מדויקים. כדור ראשון בחוץ. שתיים, 35, לסיום הרבע. בריימו נכנס, טוקוטו לספסל. בן שימול מכניס, כדור של בריימו, שהוביל את אלת במשחק הגביע כאן, באולם הזה, עם 24 נקודות. היה נפלא באותו משחק, בשמינית הגמר.
כדור של בריימו, שול ברנד, מה עושה בריינט, נגמר הזמן, והוא עשה כזה פרצוף שלא ראיתי את השעון, לא ראיתי את השעון. עכשיו רובינסון. כן. לא, לא משהו מיוחד, לא משהו מיוחד. הקרוס תמיד, אם השחקנים של הרצלי היו מגיעים למשחקים כמו הקרוס צחר רותם, הם היו כנראה בצמרת הגבוהה. אבל רק התחלנו, עדיין רבע ראשון, אמנם יתרון כבר דו ספרתי מפה לשם עוד שתי דקות. אבל לא, לא רואים משהו מיוחד שונה בהרצליה. בדרך כלל במשחק הראשון, שחקנים, לטווח הקצר חילופי מאמנים, אם נלך אחורה בכל ענף, זה משהו שעובד. בינתיים לא. על הקו, בוגדן ביזניוק, שרשם את השיא העונתי שלו במחזור שעבר באשדוד 14 נקודות, מדייק העונה ב-76% מהקו, תורם 8 נקודות וחצי למשחק. הוא מחזיק בשיא NCAA של 77 קליות עונשין רצופות, פרופו הזריקות האלה. בורדיון, גם הוא בחמישי עכשיו של אלעת. בן שימון, ניסיון ככה של הרצליה ללחוץ וזה הצליח. לוין שלח את היד וחטף את הכדור, ועכשיו העבירה של בריימו. הרצליה תנסה להוריד עוד קצת אולי לאזור הארבע כזה עד סיום הרבע, יש עוד המון זמן, אפשר גם להשוות בכמעט שתי דקות, לסגור 8 יתרון. כדור של רובינסון. גם ג'יימס רובינסון מאוד מאכזב, הגיע מגרמניה, מקבוצת ביירות. הנה חנוכי, לוין מקבל, שול ברנדיטו, רובינסון בצד שמאל. דנזל סמית קרא את המסירה הזאת וחטף. תודה. הנתון הבולט במחצית הזאת, ברבע הזה, סליחה, 9 עיבודים להרצליה, עוד לא סיימנו רבע, 9 עיבודים, זה מטורף. והנה עוד אסיסט. עדיין לא אסיסט כי לא היו נקודות. בן שימול, בריימו בא לחסום, הנה בורדיון. בן שימול עוד 7 שניות בהתקפה, חודר, נותן, זריקה מבחוץ, בום, בפנים 3 נקודות, בורדיון. קולה לא רע, 38% עונתי, משלוש. הרצליה רצה ממהרת, חנוכי בחוץ מקבל את זה. אם הרצליה חשבה להוריד אז היא במינוס הכי גבוה שלה עד עכשיו, וחנוכי החטיא את הלאפ הזה. 25-14, 14 נקודות ברבע לקבוצה המקומית. הנה הניסיון הזה של הפוסט-אפ של אנזל סמית על רובינסון. איזו ענת כדור, שול ברן עובר את חנוכי, מטייל לעוד שתי נקודות. הצבע לא יכול להיראות ככה במשחק בית. 27-14, איזה נוקאוט ברבע הראשון. אלעד בא חדה מאוד למשחק והרצליה לא מופיעה, מאוד מוזר לראות קבוצה שעולה משחק בית אחרי חילוף מאמנים, אחרי 4 הפסדים ומרשה לעצמה להיראות ככה. אפשר להחטיא אבל צריך לשמור לפחות, ואת זה הרצליה לא עושה. הנה משור עם הפלוטר הזה, חזק מדי, בריימו עולה גבוה ואלעד פשוט טסה את הפרקט. בורדיון רוצה את הכדור מצד ימין, בן שימול רואה את השעון, מוריצמן, עוד 6-4. בריימו בא לחסום, בן שימול מסתובב ומצליח להוציא עבירה שנייה וארבע עשיריות. בריינט 8, טוקוטו עם 5, וגם 3 אסיסטים ו3 ריבאונדים לטוקוטו. לנזל סמית 4 נקודות. 11 מ-17 מהשדה לאלעד, 65%, 10 אסיסטים. אלה המספרים הבולטים של הרבע הראשון. 10 אסיסטים לעומת 9 עיבודים של הקבוצה השנייה, וזה מביא אותנו להפרש הזה. בן שימול מדייק בכדור הראשון.
שיחק בהרצליה בעונת 13-14. הנה חילוף לשנייה, נקודה 4, בן שימול יורד, מנקו נכנס. בואו נראה מה הרצליה תצליח לעשות, מי יקבל את הכדור וימהר לזרוק. לזניוק בשלושת רבעי מגרש, והרבע הראשון מסתיים. אין יותר חד צדדי מזה, זה 29 לאילת, 14 להרצליה. תודה רבה אלי, תודה ארז. רבע שני, חצי דקה בתוך הרבע, לאומי חודר, מסיים לא טוב, ועכשיו מנקו. כדור של סמית, לאומי מולו. כדור הולך לשול ברנד, מסתובב וקולע, קרסל על משור. שלושים ואחת ארבע עשרה. 20 נקודות בצבע לאילת, זה אומר שאין הגנה להרצליה. לא באו לשמור. והנה סל, די נדיר במשחק הזה להרצליה. ביזניוק עושה את זה. כדור של סמית. פריימו. הנה סמית הולך לצד החלש, בורדיון פנוי לגמרי, ומחתי. ועדיין זריקה נוחה. רובינזון. אפשר לראות אבל את הנחישות של שחקני אלעד בהגנה, הם באו לשמור. הנה רובינזון, סלווה עבירה, מהלך יפה. על סמית. אולי מתחיל הקאמבק עכשיו? אולי. בואו נראה. הופ.
הנה טוקוטו עכשיו נכנס וגם בן שימול חוזר. ראינו את העיבוד החמישי של אלת. שולברנד וסמית לספסל. לומי יכניס לרובינזון, בורדיון שומר עליו צמוד צמוד. שוב הקרוז כאן מנסה להעיר את הקהל. הנה החסימה של האוקראיני. עדיין רובינזון לוקח את התקפה על עצמו, מסתובב, עושה נקודות, רגעים טובים עכשיו לג'יימס רובינזון. מחזיר לאט לאט את הרצליה לעניינים. 9 נקודות לרובינזון, רק 10. כדור נשאר של אלת. בורדיון יכניס. מי בא לקבל? בן שימול. הנה מנקו, תראו כמה הוא פנוי, ייכנס או לא ייכנס, זה לא ממש חשוב, הרצליה לא שומרת. אי אפשר להשאיר את מנקו כל כך. כן, כן. בוקר רוצה פסק זמן, מרגיש הרצליה חוזרת לעניינים. הפעם רובינזון הרגיש ככה שהוא חם, אבל הנה מנקו לא הכי מרוכז, מצליח איכשהו לשמור על הכדור, וטוקוטו יוצא קדימה. איזה אתלט הטוקוטו הזה, משהו, בן שימול. מנקו עשה תנועה לצבע, עכשיו הוא יוצא קצת החוצה. התקפה מסודרת לעוד 10 שניות. בן שימול. בריימו בחוץ, עכשיו נכנס פנימה, יש שם מיסמץ, הכדור לא מגיע לבריימו. הנה מנקו, אין זמן, עכשיו הכדור במצב הזה. במצב הזה זה עושה לו עבירה. כן, אין הרבה מיסמץ' כזה, אין מה לעשות. אז יש עבירה ממש בסוף שעון. נשארה שנייה וקצת. 6:41 להפסקה. רק 10. טוקוטו. הנה הזריקה הזאת. עוד ניסיון אחד, לא מצליח. עבירה. איזה תסכול בהרצליה. עבירה שלישית לבני מן. בני מן לספסל עם העבירות שלו. אדריאן חוזר. סליחה. ריימו מדייק.
הייתי קרוב, היה 10, תראה, היה 17, ירד ל-10, היה 31-14, ככה מי שהצטרף מאוחר, ועכשיו היה 10 ומיד 4 רצופות של אלת, 5-23 להפסקה, אלת מהקו 9-10, בצד השני הרצליה מושלמת 5-5, אבל זרקה 5 פעמים פחות. בואו נראה עכשיו את לאומי. יד, אל תאמר, יד, אין, רב רבי. מי מקבל את זה? שמירה טובה של אלת. דיקסון מצליח לשמור על הכדור, לוקח זריקה כמעט בלתי אפשרית וטוקוטו עולה גבוה. כדור חוזר רביעי לטוקוטו. בן שימול חושב באוויר מה לעשות, עשה טעות והכדור נשאר של הקבוצה הוואחת. בורדיון דרך האמצע מוריד את זה, וגם עבירה הכי גרוע שיכול היה להיות, הכי גרוע. אדריאן לא שומר, זה בטוח. עכשיו הוא אדריאן היה צריך פשוט לעזוב אותו. עבירה של אדריאן. על הקו בריימו. כדור קצר. רק דיברנו על האחוזים של אלת מהקו. 16 יתרון. הנה זריקה מבחוץ. לא נכנסת לבליזניוק. ועכשיו בן שימול מרגיע. התקפה מסודרת של אלת. אלת מגיע אחרי שני הפסדי ליגה למכבי תל אביב וחולון, היא גם הודחה מהגביע. היה לה רצף של 9 ניצחונות רצופים, אבל לפחות הערב היא בכיוון הנכון.
bit inside, JP, little bit inside. Now, it's bravo, bravo. אני מפוטר. טוב, לא איש בשורות אני, זה 20 הפרש. אף אחד לא יחשוב שיש לנו משהו נגד דלת של שרון דרוקי, אנחנו רוצים משחק צמוד, זה הכל, זהו, זהו. נכון. אני חשבתי שאצלנו יהיה הרבה יותר צמוד מראשון, את האמת, לפני, מסתמן שלא. אתה יודע, קשה לי לראות איך זה קורה, הנה בורדיון, עוד שלשה, לא רק ברמת הכדורסל, ברמת אחוזי הקליעה, ברמת האנרגיות, ברמת המחויבות ההגנתית, אני לא רואה את זה קורה, היתרון הוא 24 ואולי ירד עכשיו ל-21, לא יורד ל-21, ובריינט לוקח את זה. אלעד בא לשמור, והרצליה לא שומרת, אחוזי הקליעה של אלעד מצוינים, כי היא זורקת את רוב הזריקות שלה מהמקומות האלה. הנה עוד שתי נקודות. טוב, זה כבר מתחיל להיות קצת לא נעים, האמת. כשרואים ככה, אני מסתכל שמאל על עבר הספסל ולעבר אופר ברקוביץ' והוא יכול להיות שהוא אומר לעצמו, מה עשיתי? לאן הגעתי? בשלב הזה זה 49-23, הוא די לא יאמן, כאשר נותרו 3:08 לסיום. לסיום המחצית. עכשיו דיקסון יזרוק מהקו. מיד אני אגיד לך, וואו. 17 אסיסטים, ארז, ובצד השני 4 אסיסטים, ועיבודים, 12 עיבודים להרצליה, ו5 לאלת. אלת מאוד מדויקת, אבל הרצליה מאפשרת לה. נעבור על רשימת הקלעים הבולטים, ככה על רקע הזריקות, אז בריימו עם 11 נקודות, וגם 4 כדורים חוזרים, 10 יש לבריינט. אלה הבולטים, בורדיון עם 8, עלה מהספסל ועושה עבודה טובה. בצד השני רובינזון עם 9 נקודות, היחיד אחריו יש 3 שחקנים עם 4. 3 דקות אחרונות של רבע מספר 2, הנה בורדיון. זלמנסון פנוי לגמרי מהטווחים שהוא אוהב, הפעם הכדור לא נכנס. לוין, איזו חסימה, ראיתם עכשיו את טוקוטו, איזה אתלט? מדהים, בורדיון. כדור של אנזל סמית, בריינט, זלמנסון, הנה טוקוטו, אלעד פשוט משתעשת, זה כמו ארלם הם משחקים איתם, זה כדור עובר הרבה ידיים, הפעם התקפה לא מוצלחת, רובינזון מפנה את דיקסון לשלשה פנויה, כדור לא נכנס, הנה אדריאן מטביע. אדריאן עם 6, השני ברשימה בהרצליה. אילת יכולה להגיע כאן ל-55 נקודות במחצית, בלי בעיה. היא תשחק יותר מהר את ההתקפות שלה, כמו שהיא עשתה עד עכשיו, טוקוטו, בורדיון. כמה הוא פנוי, בריין, כמה הוא פנוי, הכדור בחוץ, אבל יישאר, הנה חוסר ריכוז של רובינסון, הכדור יישאר של אילת. ל-3 הרצליה, 0 מ-6, אילת 3 מ-7. מהשדה בסך הכל 53% לאלת, 17 מ-32, 40% בצד השני, 10 מ-25. הכדור של טוקוטו, זלמנסון רוצה את זה, מרים את היד, מקבל, אדריאן נותן לו ככה את המטר, הנה בורדיון ל-3, כדור חזק, נופל לידיים של רובינסון, סינגר עכשיו, קרסל עושה נקודות, פסק זמן.
אנחנו ב-49, 28, דקה 42. עוד דקה 42, 49, 28. תודה רבה, הנה מנקו עוד שלושה, 55-2? 2, סליחה, 54-28. כדור אחרון, רובינזון של הרצליה במחצית עלובה הזאת, המבישה, המביכה, לכו עם מה שאתם רוצים. עוד 8. אתה יודע שאני לא רואה אותו במקום הקבוע שלו, תכף נבדוק גם את זה. טוב, המחצית הראשונה הסתיימה, 54-28. בריימוח פועל אילת נגד ביתר רמת גן ב-19 במרס 95. אוקיי, זה היה התאריך. 140-76 התוצאה. נדב שוחט קלה 30 נקודות. המאמן של אילת היה אודי סגל. גיא קנטור מסר 8 אסיסטים. אייל חי 7, ניר מטלון 6, ווילי סים שיחק אז באילת, ארי רוזנברג, אתה מבין? בסדר. יאלק, חוזרים להיום. אני לא הייתי, הייתי באזור חדר הלבשה ליד, אבל לא שמעו צעקות. יאללה. האמת אין לי, אני לא יודע, הנה בריינט קולע. אתה מנסה להחזיר לי עכשיו. בוא נתחבר להיום, יש לנו פה משחק ויש לנו פה את הפועל אילת ביכולת נפלאה. איך אתה אוהב היסטוריה. טוב, בוא ניתן ככה חמישי עוצמית שמאבד עכשיו בן שימול, טוקוטו, זלמנסון ובריאן, ובצד השני סינגר. אנחנו רואים את רובינזון, אדריאן, לאומי, ומי עוד, מי עוד? מספר 20, בנימן. טוב, לא ראינו ממנו יותר מדי, האמת, מאזרי חדש. אפשר לומר את זה על כל השחקנים של אילת. אולי הבחור הזה קצת מנסה, רובינזון. הנה לאומי, חודר, עשה הטעיה, זורק חזק. כדור של אילת. בריינט יוצא קדימה. עוד שתי נקודות.
אז אפשר לראות שהרצליה לא עלתה מחויבת יותר לפחות בהגנה, כי שוב אלת קולעת הרבה מאוד נקודות בצבע. בריינט 12, בורדיון 11, בריימו עם 11. נחזור על הקלעים המובילים, הנה נקודות גם בצד השני. ואנחנו בשלב הזה במשחק שקוראים לו זמן, אתם יודעים, בעברית. אבל אנחנו לא נגיד כי אנחנו רוצים שהצופים יישארו איתנו, ואולי הרצליה עוד תצליח לחזור למשחק. לא ככה כנראה, לא ככה. כן. להרצליה יש 10 הפסדים העונה, הפסידה פעמיים ב-21 הפרש בירושלים ובאשדוד. בשאר המשחקים, בשאר ההפסדים הקבוצה לא מתפרקת, הפסידה ב-10, 5, 6, 9, 10, 8, 2 ו-2. הערב כנראה היא תרשום את ההפסד הכי גדול של העונה. מצד שני, אילת ניצחה ב-22 הפרש את באר שבע במחזור ה-11, 88-66. אז אלה המספרים. הגענו כבר להפרשים. טוב. הנה עכשיו עוד שתי נקודות בצבע. אלי וארז, הזכרתי קודם את מאמן אילת אז בניצחון עם המספר אסיסטים הכי גדול בהיסטוריה, אודי סגל, אז פשוט קיבלתי אס-אמס, זכרו לברכה, יש לומר, הוא נפטר כבר לפני כ-15 שנה, אז זכרו לברכה, נוסיף איזה חשוב. אנחנו ב-63, תוצאה הפוכה, 63, 6-3-3-6, 3 דקות בתוך הרבע, אופנסיב. עבירה שלישית של בריינט. אני מעיף מבט שמאלה לעבר עופר ברקוביץ' פה, ידיים על המותניים. עובד עצות. ספתח רע מאוד לברקוביץ'. אבל זה בכל זאת המשחק הראשון שלו, ייתן לו צ'אנס. אדריאן שם את הכדור הזה בפנים. הרצליה עכשיו משחקת, זה קצת קלישאתי לומר, אבל משחקת על הכבוד, אין לה הרבה בשביל מה. בכל זאת הגיעו לכאן כמה מאות צופים, הרבה ילדים, בני נוער שרואים ודוחפים את הקבוצה. צריך לשחק בעיקר עבורם ברגעים האלה. לא נעים לקבל 40 הפרש בבית. הנה אדריאן, הולך עם הראש בקיר, מאבד את זה בן שימול, מעיף את הכדור קדימה לסמית. עבירה בלתי ספורטיבית, לא? לא. עבירה רגילה של לאומי. אילת כל כך אתלטית, כמה כישרון יש בקבוצה הזאת, כאשר הדברים מתחברים לה, היא פשוט טסה ב-2-3 מסירות, ב-2 את המגרש, וזה יפה לראות. 6-18 לסיום הרבע השלישי, 65-38. בן שימול מכניס. הנה טוקוטו. יש לו 5 נקודות צנועות, אבל... טוקוטו רק עם 5, אבל עם 8 כדורים חוזרים ו5 אסיסטים. שש 12 לסיום הרבע. הרצליה להתקפה עם רובינסון. לאומי, זלמנסון בא לעזור בשמירה, אדריאן. טוקוטו בא אליו. הנה אדריאן.
רופינסון לעוד 6 שניות בהתקפה. זלמנסון מולו. אדריאן ייקח את זה ל3. כדור קצר. בריינט. סמית בצד השני, זלמנסון בא לעשות חסימה בין שימול. כמה הוא פנוי טוקוטו, מניח את הכדור הזה בפנים. טוב, כמה דיברנו על האין הגנה של הרצליה, והעסק הזה לא משתפר, אולי להפך. שוב אדריאן. 8 לאדריאן, ב3-9 מהשדה, 6 ריבאונדים. זו השורה שלו. צעדים. מה מצב העיבודים? טוב, 13 עיבודים להרצליה, 68-38, עוד 5-21 לסיום הרבע השלישי, ונדמה לי שאופר ברקוביץ' היה רוצה שזה יהיה 5-21 לסיום המשחק. בנימן עושה נקודות, אם אתם איתנו, מגיע ל6. 68-40. 4-4-4 לסיום רבע מספר 3. כדור מרחוק לא נכנס ללנזל סמית ג'וניור. ועכשיו סינגר. יודעים, אפרופו חילופי מאמנים, ואנחנו מדברים על זה מן הסתם הרבה היום, אז גם בשנה שעברה הרצליה החליפה מאמן, ואריק שיבק הגיע במצב עוד יותר גרוע, כאשר לקבוצה היו 2 ניצחונות ו10 הפסדים, ואז במשחק הראשון, אם אתם זוכרים, הרצליה ניצחה בנס ציונה, בסוף נשארה בליגה עם 12 ניצחונות, 10 ניצחונות ב20 משחקים, אז אולי עוד הרצליה יצליחו לעשות את זה גם העונה. כמו שאמרנו, אופר רק הגיע ביום שלישי, הוא העביר את האימון הראשון, ניתן לדברים קצת זמן, היום זה נראה רע מאוד. סל ועבירה. זו כבר שאלה אחרת. אתה כאן כדי להסביר, ארז. זו שאלה אחרת. שאלה שהרבה שואלים אגב. אבל זה כבר היסטוריה על הקו טוקוטו. קלה 19 נקודות והוריד 9 כדורים חוזרים בניצחון של אילת על הרצליה בגביע. תורם 15 נקודות למשחק ו6.5 כדורים חוזרים מחטיא. ותראו, תראו את המחויבות. בורדיון. בן שימול. כדור טוב. איזה כדור, ארז, איזה כדור. יפה מאוד, אבי בן שימול. יש לו 11 אסיסטים, ואנחנו כבר עם 27 אסיסטים, מתקרבים לסי של כל הזמנים
לפחות נצא עם משהו אלי וארז מהמשחק הזה עם איזה סי, יאללה. ארבעים וארבע נקודות בצבע. כדור של בן שימול. הנה, יאללה, ארז, כמעט. ממש. הנה, שולבן תכף נכנס, אבל גם הכדור הזה של ביזניוק נכנס. צריך להתקן אולי את אנשי אלת על נושא האסיסטים. 28 אסיסטים. טוקוטו עולה גבוה ומחטיא את זה. סינגר, קארם אשור לא זורק. Shoot! Go ahead!
בראש!
נכון, נכון, ושוויון ברביעי, שוויון 11, אנחנו ב-91-70, 4-25 לסיום, עכשיו אני מסתכל רק על האסיסטים, 34 אסיסטים, 4 פחות מסי כל הזמנים שדיברנו עליו קודם, נראה אם אלת מסוגלת למסור 5 אסיסטים, אגב אם בורדיון קולע את זה עכשיו זה אסיסט, אז רגע, אולי אנחנו כבר ב-35 אסיסטים, אתה מבין? משחק שכבר היה ב-32 הפרש, אם שכחתם, 74-42, זה היה יתרון השיא, ומאז פחות או יותר שקול, יתרון קל אפילו להרצליה. בואו נראה, הנה עוד 3 אסיסטים לשיא. בריימו עם 17 נקודות ו-8 ריבאונדים, לנזל סמית עם 14 נקודות, בורדיון 14, בריין 16, טוקוטו 14, יש פה ילדים שקופצים ושרים, ואפילו יש לך צוצרן.
אגב, אתה יודע שקודם היינו ב-85-66, אפרופו התוצאה המיתולוגית שהזכרת בתחילת השידור, אתה מבין למה אני שם לב, הנה עוד שתי נקודות. ארבע דקות אחרונות של כדורסל, השאלה מתי לה תגיע למאה, ומתי תגיע לשיא כל הזמנים באסיסטים? זה מתקרב, זה מתקרב. אני לא יודע, הם כנראה לא מודעים לזה מן הסתם, אבל זה הנתון הבולט של הערב הזה. נכון, הנה דרוקר 3-4 מטרים ממני. בן שימול, אפשר לראות כמה אלעד גם תלויה בבן שימול, כאשר בבריאות שלו, 11 אסיסטים, 7 נקודות, ואם ככה לסכם את המופע של הרצליה, והמחצית השנייה לא צריכה להרשים באמת אף אחד כאן, אז יכול להיות שהקבוצה הזאת צריכה לחזור לבסיס, קודם כל הגנת יחיד, אחר כך הגנה קבוצתית, לא רואים היררכיה, לא רואים סדר, לא רואים שום דבר. 36 אסיסטים, האם אנחנו לפני שבירת סי? טוב, 3-13 לסיום. סבבה. Thank you.